כי אנחנו כל הזמן במסע ומתן. מהרגע שפקחנו עיניים בבוקר ועד שהנחנו את הראש על הכרית בלילה. עם הילדים, בקניית דירה, בבנק, עם השכנה ועם החמות. אני יעל חיו, מומחית מסע ומתן, מובילה תהליכים אסטרטגיים בחברות גלובליות. מתי בפעם האחרונה הרגשתם שסגרתם את העסקה לא באופן אופטימלי? שהשארתם כסף על השולחן, שלא מציתם את מה שהיה שם בין הצדדים. קורס תקבלו כלים פרקטיים ועדכניים בכדי להשיג יותר במסעים ומתנים שלכם. כל אחד ואחת יכול ויכולה ללמוד את הכלים, את הטכניקות ולהצליח יותר.